ביישוב קהילתי שנקרא מתן. ואנחנו מאוד קהילתיים ועובדים, יש כל מיני יוזמות וכן הלאה, ואחד היוזמות שאנחנו גילינו לפני כמה זמן גילינו למשל שאנחנו נאלצים להחזיק 2 רכבים כי אין לנו דרך להגיע לרכבת. אז קמה קבוצה והתארגנו והפעלנו לחץ על משרד התחבורה, יש מסתבר כל מיני דרכים לעשות את זה, וסקרים ועניינים וסיפורים, וממש לאחרונה הצלחנו לארגן אוטובוס שעובר דרך, מי שמכיר, מתן, נירית, חורשים, לתחנת רכבת ראש העין צפון, מה שמאפשר לחלק מהאנשים להחזיק רק רכב אחד. אחלה אקטיביזם. היום, בפעם הראשונה, נסעתי באוטובוס הזה. עכשיו, סטופ שנייה, ואני אספר על משהו אחר שאני אעשה. לפני כחודש וחצי, אנחנו גם, כמה תושבים באזור שלנו, פתאום הרגשנו איזה אי נחת כל הזמן הרגשנו, החלטנו בפרץ ספונטני לעשות משהו בנושא של יהודים ערבים. אנחנו לא מוקפים, שכנים שלנו זה גם ג'לג'וליה וכפר ברא, שהם אגב יותר מאיתנו מבחינת כמות. ואין קשר, וכמעט אין קשר, למרות שקונים קצת אחד אצל השני, אבל בעקבות הקיץ הרבה אנשים החרימו, אנשים טובים אפילו לא רוצים להיכנס לשם וכן הלאה, ועשינו איזה מין פעולה משותפת ואקטיביזם וכן הלאה. ואז אני נוסע היום באוטובוס, ואני שם לב דבר נורא מוזר, האוטובוס לא עוצר ליד ג'לג'וליה. הוא עוצר, שוב, נירית, מתן, חורשים, ראש העין. ג'לג'וליה לא נמצאת על המפה. עכשיו, זה שהיא לא נמצאת על המפה של משרד התחבורה, אוקיי, לא נורא מפתיע אותי. אבל אני אומר לעצמי, רגע, אני ישבתי בקבוצה הזאת שעשתה את הלחץ, ולא העליתי בדעתי. עכשיו, זה אין בכלל בעיה, יש בפתח של, מי שמכיר, בפתח של ג'לג'וליה, יש תחנה. לא צריך להיכנס אפילו לא כבר, פשוט צריך שהאוטובוס יעצור. אבל לשאלתך, אנחנו לא היינו ערים מספיק בשביל לשים לב לדבר הזה. עכשיו, להיות ער או לא להיות ער זאת בחירה. זה משהו שאנחנו צריכים לבחור יום יום, לפקוח את העיניים שלנו או לסגור אותם. עכשיו, אני מסכים איתך שאי אפשר כל הזמן להישאר ערים, אבל הבחירה להיות יותר ערים או פחות ערים היא בחירה שלנו. אז שוב, שמי ניר שריג, אני יזם חברתי שעושה גם כמקצוע, אבל גם כפעיל, בעיקר סביב השאלה איך עושים שינוי חברתי אמיתי.